שלום לכולם וברוכים הבאים. היום אנחנו הולכים לדבר על ניהול אנרגיה, אבל לא כמו שחושבים בדרך כלל. לא על האנרגיה שנגמרת לנו עד סוף היום. אנחנו הולכים לדבר על משהו הרבה יותר גדול, על מאגר האנרגיה שמיועד לחיים שלמים, ואיך בעצם מנהלים אותו נכון. תראו, זאת שאלה שנוגעת לכל כך הרבה מאיתנו, נכון? התחושה המוכרת הזאת, שאנחנו כל הזמן בתנועה, משיגים, עושים וי על משימות, ובסוף היום מרגישים פשוט מרוקנים. כאילו רצים הכי מהר שאפשר, אבל הנוף לא באמת משתנה. אז למה זה קורה לנו? וכן, נראה שהתרבות המודרנית מודדת אותנו בעיקר לפי הספקים, לפי הישגים, ביחס לזמן. תוסיפו לזה את הקצב המטורף של החיים, של המדיה, של הגירויים, ומה שנוצר זה לחץ תמידי להספק יותר ויותר. אנחנו בעצם דוחסים את החיים שלנו רק כדי לעמוד בקצב. אוקיי, אז בואו נצלול רגע לעומק של הרעיון הזה, כי פה קורה שינוי אמיתי במחשבה. אנחנו רגילים לחשוב על אנרגיה במונחים של יום. קמים בבוקר, מתרוקנים, הולכים לישון כדי להיטען מחדש. אבל מה אם נסתכל על זה אחרת לגמרי? מה אם נחשוב על מאגר אנרגיה אחד גדול ואיסופי שקיבלנו בתחילת הדרך, והוא צריך להספיק לנו לכל החיים? זה ממש לב העניין. בואו נדמיין שלכל אחד מאיתנו הוא קצתה כמות אנרגיה מדויקת, סגורה לחוויית החיים הנוכחית. זאת לא אנרגיה אינסופית, ממש לא. היא מתוכננת להתפרס על פני כל הדרך, והאחריות לנהל אותה היא כולה שלנו. והציטוט הזה הוא פשוט ממחיש את הסיכון בצורה כל כך חדה. כשאנחנו דוחסים תהליכים, כשאנחנו מנסים להאיץ את החיים, אנחנו למעשה שואבים אנרגיה מהעתיד שלנו. זה כמו לקחת הלוואה מהבנק האנרגטי של עצמנו. אנחנו פשוט מרוקנים את המצבר בקצב מהיר מדי. והנה, תראו את ההשלכה המוחשית של זה. את אותן 20 שנה שחסכנו לכאורה, בגלל שהרצנו את החיים, אנחנו עלולים לחיות במצב של, אפשר לקרוא לזה חוסר אנרגטי. מצב שבו הגוף חלש, שקשה לנוע, שקשה ליצור. זה ממש מצב של פשיטת רגל אנרגטית. אז בעצם עומדת בפנינו בחירה מהותית. איך אנחנו משתמשים במצבר הזה שלנו? יש פה שתי גישות עיקריות. אפשר לקרוא לזה ריקון מהיר של אנרגיה, לעומת זרימה איטית ומתונה. בואו נפרק את ההבדלים ביניהן. טוב, בואו נשווה. בצד אחד, יש לנו את הריקון המהיר, הוא תוצר ישיר של לחץ להשיג כמה שיותר וכמה שיותר מהר. הוא דוחס הכל, הוא כמובן מוביל לשחיקה, והכי גרוע, הוא גורם לנו לפספס את שיעורי הדרך. בצד השני, לעומת זאת, יש את הזרימה האיטית. זאת הדרך הטבעית, המתונה. היא לא מתמקדת בהישג, אלא בתהליך. היא מאפשרת לנו לאסוף חוכמה אמיתית לאורך הדרך. ובואו נעמיק בזה עוד קצת, כי המחיר של חיים בריקון מהיר הוא הרבה יותר עמוק מעוד יום של עייפות. יש לזה השלכות ארוכות טווח על כל תוכנית החיים שלנו. תחשבו על הדימוי הזה. נגיד נוסעים במכונית ממש מהר, לוחצים על דוושת הגז עד הסוף. מה קורה לנוף שבחוץ? וזה בדיוק מה שקורה בחיים. ציוני הדרך האלה הם בעצם השיעורים, המסקנות, התובנות שאנחנו אמורים לאסוף מהחוויות שלנו. אבל במהירות גבוהה אנחנו פשוט חולפים על פניהם. לא מספיקים לאבד, לא מספיקים להפנים, והחוויה נשארת לא שלמה, לא סגורה. ופה יש נקודה ממש מכרעת. אותן חוויות לא שלמות הן לא סתם נעלמות. אנחנו ממשיכים לגרור את המטען שלהן איתנו הלאה, וזה יוצר בזבוז אנרגטי עצום. דברים שנעשו מהל מדי בפיזיזות ממשיכים להכביד עלינו. לעומת זאת, חוויות שנעשו בזרימה הנכונה שלהן פשוט נסגרות ומשתחררות. הן לא צורכות עוד אנרגיה. אז אחרי שהבנו את הבעיה, בואו נדבר על הפתרון. איך בעצם עושים את המעבר הזה מריקון מהיר לזרימה איטית ובת קיימה? איך מתחילים לשמור על המצבר שלנו? זהו העיקרון המנחה, הלב של הפתרון. הרעיון הוא שככל שנזמין פחות לחץ לחיינו, פחות דחיפות להישגיות מיידית, כך נחיה חיים זורמים יותר, בריאים יותר ובעיקר ארוכים יותר מבחינה אנרגטית. אז איך עושים את זה בפועל? ובכן, הצעד הראשון הוא פשוט להתבונן, להסתכל על תוכנית החיים שלנו ממבט על, ולשאול איפה אנחנו מנסים לקצר דרך, איפה אנחנו דוחפים. הצעד השני הוא ממש לזהות את האזורים האלה של ריקון מהיר. והשלישי, והכי חשוב, הוא לבחור במודע בדרך אחרת, דרך של תהליך, של סבלנות, של זרימה טבעית. וזאת אולי המסקנה הכי חשובה מכל הסיפור הזה. אפשר לחשוב על זה כאילו הגענו לכאן עם מסלול מובנה, שלב אחר שלב.
אין באמת קפיצות דרך בעולם האנרגטי. כל ניסיון לייצר קיצור דרך הוא בעצם, כמו שאמרנו, הלוואה שלוקחים מהעתיד האנרגטי של עצמנו. ותמיד, אבל תמיד, מגיע הרגע שצריך לשלם אותה. ועם השאלה הזו, נסיים להיום. באמת שווה לעצור לרגע ולחשוב על זה. האם החיים שלנו מתוכננים כמו ספרינט קצר ומתנשף, או כמו מרתון ארוך מלא בנוספים ובחוויות? כי הבחירה הזו בסופו של דבר משפיעה על כל טיפת אנרגיה שתהיה לנו למסע כולו. תודה רבה על ההקשבה,